משחק. כמו שאתה יודע, נועה, הבת שלי עולה לכיתה א' בשנה הבאה, כלומר שזה עוד חודש וחצי. ובין כל הסידורים, קניית תיק, אתמול אספתי את הספרים מבית הספר, מחברות וכולי, נתקלתי ביוזמה מאוד מאוד חמודה של בחור בשם רועי אבני, שהוא אב ל3 בנות, והוא בכל בוקר נהג לשים לילדה, כשהייתה לכיתה א', פתק קטן עם ציור ואיזושהי עובדה משעשעת בסנדוויץ'. טריוויה. כן, ואז כל כך הרבה הורים ביקשו ממנו, תגיד, תעשה לי גם, זה. כן, אני כבר רואה פה משהו על האייפל. אני משווק את זה. ואז הוא הוציא קלפים שנקראים הידעתה, ויש פה בכל בוקר, הנה, נראה, זה. הידעתה. כן, ויש פה הידעתה שמגדל אייפל שבצרפת נבנה בשנת 1889. כן. ומאחורה יש מקום לכתוב שיהיה בהצלחה במבחן, בוקר טוב וכולי, בתיאבון, הידעת שמונדיאל זו תחרות כדורגל שמשתתפים בה 32 נבחרות מכל העולם. כן. וכולי וכולי, וזה נורא נורא נחמד. חמוד. כן. מספרי טלפון של מוקדי החירום הם 100, 101, 102. יפה. כן, אתה רואה? אז זה הוא שם להם, ומה, הוא בשאיפה לייצר את זה? לא, אז הוא כבר מייצר, ואנשים קונים את זה, אפשר להזמין את זה באינטרנט. וזה פשוט יוזמה מאוד מאוד חמודה. לחשוב מחוץ לקופסת האוכל. כן. יפה. אוקיי. הידעת, לאנצ'בוקס. יפה. חמוד מאוד. מה עוד? מה עוד? טוב, צריך לצלול לדעתי מה, אתה רוצה חדשות? איזה באסה, רק חזרת מפריז.